היא הייתה לבושה מאוד מאוד יפה, אומרים שבערב היא הייתה מתלבשת קצת אחרת, יותר יפה. שער, יש לנו מקפצת את הביטה הנוסף, שהראה את המרכז של החצר הראשונה. היום האוניברסיטה משתרעת על שטח אדיר. יש שם? נכון, ברבור. ברבור. ברבור על הרעה. יאללה. יאללה. תמשיכו לעבור, אני רוצה לראות בין השם. אנשים חיים. להפך. What will happen in the modern age? Oh, it's nice to see. So here, in this micro distillery, we would go through about 5 barrels a week of this spirit. חבר'ה, שכחתי משהו להגיד. בסקוטלנד, באירלנד, שאנחנו אומרים, כמו שאנחנו אומרים לחיים אצלנו, כאן אומרים סלון. לחיים! היי. לחיים. אין לי צורך לדבר, הוא מדבר. עכשיו, כל מה שאתם רואים כאן, ניקה... לא ליפול למטה. חבל, התכסו עם הלא כזה. תעברו, תעברו. זה יפה. לא להסתכל עליך. גדר לא מסוגל לעשות יותר מפעולה. יש לה פירות אדומים, יפהפיים, שנורא בכיף לקטוף ולאכול. אבל. אבל, מה? רעילה? מה זה רעילה? חבל על הזמן. זאת אומרת. תעשו לחיים. אני צריך לוודא שכולם נמצאים, אז... תסתכלו בבקשה. כולנו ראינו אותו? ‫1,500 acres. ‫in kilometers, that would be 10 square kilometers. ‫guys, walk on. That way it's easy on him and easy on the sheep. But when the sheep are out there in the mountain, it's easy to identify. Oh, they're with here, yes. Yeah. Both Australian.
בצילומים. אל תיפלי, אל תיפלי. אני לא רוצה על המצוקה, הוא זה, תודה מה זה היה. נסי, אנחנו בעוד שנה באים אלייך לחגוג. למה? למה? כי בעוד שנה יהיו לך תאומים. Sailing in my boat wind gently blows and fills my old sail. Your sweet scented breath is everywhere. No matter where you are, when it's gone, we are right, I'd like to say it now. The end of 118.